בוא תיכנס. שלום, אני ברק. באתי לקבל אישור למחאה. בוא תשב, תספר לי קצת על ההפגנה. אני עושה הפגנה נגד מחירי שכר דירה בתל אביב. שכר דירה לעם! רגע, אתה רוצה לעשות את ההפגנה? אוקיי, איפה אתה רוצה לעשות את ההפגנה? אה? איפה אתה רוצה לעשות את ההפגנה? בכיכר רבין. יש לך ניסיון בהפגנות? עשיתי הפגנה נגד המורה שלי בתיכון. זה לא היה משהו רציני, אבל תמיד יש פעם ראשונה. מי הם המארגנים של ההפגנה? כרגע אני לבד, אבל אני עכשיו מתחיל לגייס אנשים. מי מאמן? אני אמצא משקיעים. כמה אנשים אתה מתכנן? זה לא סגור עדיין, אני עובד על אישורים, אבל אני חושב משהו כמו 10,000. אתה יודע, להפגנה בסדר גודל כזה יש השפעה על התנועה, בהסדר הציבור. נסגור את אבן גבירול! מה אופי ההפגנה? מה הכוונה? אנשים נועמים, יש מוזיקה, מה משך הזמן שלה? יהיו נועמים, אבל העיקר זה המוזיקה. וישנים באוהלים עד אור הבוקר, כמו ב-60s. אסור מוזיקה אחרי 11 בלילה, זה יכול להיות מטרד ציבורי. מה עם כוכב נולד? טרנס. אני צופה התנגדות מהרמה הממונה עליי. למה? תמתין רגע. מוטי? מוטי, איפה הוא?